אז נעים מאוד, קוראים לי עידן שאולוב, אני מוציא אנשים מהתמכרויות ועוזר להם להיות עצמאים בכל תחום. טיפולים שיחתיים זה לא באמת נוגע בנקודה כשמדובר בטראומות ובמשקעים שהגוף צריך לשחרר באמצעות המיומנויות הסומטיות, שדרכם אנחנו פורקים טראומות, אם זה נשימה, אם זה ביטוי, אם זה קול, אם זה צעקה, ואנחנו צריכים להכיר את כל המנעד של המיומנויות הסומטיות כדי שאת העבודה הרגשית אנחנו נעשה עם עצמנו. כדי להיפתח למנעד הזה ולקבל גישה מלאה וכל הרפרטואר של הקורסים, המפגשים האישיים זה בהחלט משהו שיכול להתאים לכם. אתם תחוו פה הרבה מאוד הזדחרויות נשמתיות, אתם תשחררו טראומות, יש מצב שזיכרונות מהחיים הקודמים שלכם יתחילו לצוף, וזה נחמד. המפגשים האישיים נוצרו על מנת שאתם תקבלו האצה תדרית, אתם תטמיעו את כל הידע ואת כל הכלים, והשינוי שלכם יהיה בכוחות עצמכם. כל מה שאני אתן לכם זה כלים וראייה דרך התקשור שאני מקבל במהלך הסשנים עצמם, ואת כל הכלים שאני עובד איתם, וכלים פרקטיים שיעזרו לכם בפועל להשתחרר מכל החסימות הרגשיות האלו, והדברים שמנהלים אתכם ביום-יום, כדי שלא תהיו יותר תלויים במטפלים או בפסיכולוגים, כי אתם תקבלו את הכלים ואת הגישה הישירה לפתוח דברים מתוך התודעה שלכם בצורה של פרקטיקה יומית או פרקטיקה שבועית. ואתם תקבלו את כל הרפרטואר הזה במפגשים האישיים, כולל באמת מעטפת מאוד מעמיקה של מעל 100 שעות של תוכן, שהרבה מאוד מידעים אזוטריים יעזרו לכם לחבר דברים ונקודות בפאזל. אם זה מעניין אתכם, תשאירו למטה פרטים, או שתשלחו לי הודעה פרטית ונתראה בתוכן הבא.